Yo más, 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 pero ya que ya me voy a salir a Adonai, y como me voy a ir, y voy a ir a la consulta en el pueblo. Adonai, y voy a ir a la consulta en el pueblo. אנא בכוח גדולתי מנחה תפיר צהורה קבל רינות על חסד ואיך תחרינו נורא נגיד בור דורשי ייחודיך כבבת שמרי ברכים תהרים רחמי שתפחת המדמים חסים תעתור צהור ולפח יחיד לעמך פנית שאתה משפחה מוכנה חכה רגע שנייה, שנייה